חברים, אני הולך להגיד את זה בביטחון מלא. אם אתם עורכים באופן קבוע עם תוכנת דווינצ'י רזולב, אתם חייבים לנסות לפחות את הספיד אדיטור של בלק מג'יק. הייתי סופר סקפטי בהתחלה, בעיקר לאור העובדה שלא ממש השתמשתי בקאט פייג' בעבר, ולכן גם לא הבנתי למה אני צריך כזה דבר. אבל לאחר כמה ימים של עבודה עם הספיד אדיטור והתרגלות לרעיון, כמו שאומרים, קלטתי שאני חוסך ים של זמן, להשתמש באחד הפיצ'רים הכי underrated של דווינצ'י, הקאט פייג', ואולי הכי חשוב, חברים, נהנה יותר לארוך. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם מה הספיד אדיטור והקאט פייג' יכולים לעשות עבורכם כעורכי וידאו, ורוב מה שאתם צריכים לדעת כדי להתחיל לעבוד איתם. ובסוף הסרטון גם אגלה לכם איך תוכלו להשיג את המכשיר המדהים הזה נכון להיום בפחות מ-100 שקל. טוב, לא בדיוק, אבל בערך. מה אני לא אעשה שתצפו עד הסוף? ולמען הסר ספק, הסרטון לא ממומן והדעות הן שלי בלבד. אני רוצה להתחיל בהסבר קצר על הקאט פייג'. הספיד אדיטור עובד גם באדיט פייג' וגם בקולור פייג', אבל בקאט פייג' הוא זורח. שם באמת ניתן לחוות את ההבדל שהוא מייצר בתהליך העריכה. הקאט פייג' בגדול נועד לפשט ולזרז את תהליך העריכה הראשוני, כשאתם צריכים לחתוך ולסדר את החומרים שצילמתם, ולהושיב את הכל בסנכרון מלא עם האודיו, הסאונד שלכם, וגם לעבוד בנוחות ומהירות עם המולטיקם שלכם בפרויקטים עם כמה מצלמות. אחד ההבדלים העיקריים בין הקאט פייג' לאדיט פייג' הוא הטיימליין המגנטי. כשאנחנו חותכים קטע מסוים בקליפ ומוחקים אותו, הקליפ שאחריו מצטמצם לזה שלפניו, ולא נשאר רווח, וזה נכון לערוץ הבסיס, ערוץ הראשון. קליפים שתוסיפו מעל הקליפ הראשי לא יהיו כפופים לטיימליין המגנטי. דומה לשיטת העבודה בפיינל קאט פרו למי שמכיר. עוד דבר שחשוב לדעת על הקאט פייג' זה שהקורסור, הסמן, תמיד באמצע, לא זז. מה שכן בתנועה זה הקליפים עצמם. אתם יכולים לראות שאני מנסה להזיז את הסמן, הוא נשאר באמצע, והטיימליין עצמו זז קדימה ולאחור. זה כדי שתמיד נראה את האזור שעליו אנחנו עורכים כרגע. כדי לנווט במהירות לאורך הטיימליין, ניגש לטיימליין המוקטן העליון, ממש כאן, שמראה לנו תמיד את כל הטיימליין מתחילתו ועד סופו. לא משנה אם הפרויקט דקה או שעתיים, תמיד נראה את הכל בזום אאוט בחלק הזה, ואת האזור שאנחנו עובדים עליו כרגע בזום אין בחלק התחתון. ועכשיו שהבנו ברמה הבסיסית את הרעיון שעומד מאחורי הקאט פייג', אני רוצה להראות לכם איך השילוב שלו עם הספיד אדיטור הולך להעיף לכם את המוח, לי לפחות. לקחתי לדוגמה פרויקט מהקורס הדיגיטלי ליוצרי תוכן שאני עובד עליו בתקופה האחרונה, ויש לי פה תיקייה עם קליפים שצילמתי בשתי מצלמות, אודיו כמובן, תיקייה נוספת עם קליפים שהורדתי מאתר סטוק של וידאו ומוזיקה שאני מנוי אליו, ארטליסט, אם מעניין אתכם לנסות, לינק בתיאור הסרטון. עכשיו, במקום להיכנס לכל תיקייה ולבחור את הקליפ שאני רוצה לעבוד עליו, לחפש את הנקודה שאני רוצה ולעשות אין ואוט ולגרור למטה, ואז לקליפ השני, ואז לתיקייה השנייה, ואם יש לי יותר תיקיות אז אני לא אגמור עם זה בחיים, במקום זה אני פשוט אלחץ סורס, כאן. בספיד אדיטור, וכל הקליפים שנמצאים בכל התיקיות, ולא משנה כמה תיקיות יש לי, יופיעו מולי בסדר מופתי. עכשיו בעזרת הג'וג וויל, הגלגל הזה של הספיד אדיטור, אני יכול לטייל בין הקליפים במהירות, ולגלול בחלון אחד את כל הקליפים שיש לי בפרויקט, כאילו הם היו קליפ אחד גדול, מסודרים לפי תיקיות, שזה מדהים. תחשבו כמה זמן רק הפונקציה הזאת חוסכת. אם נלחץ שוב על הסורס, נוכל לגלול רק על הקליפים שבתיקייה הספציפית שבו נמצא הקליפ שהיינו עליו באותו רגע. Escape Speed Editor, ונחזור לראות את כל הקליפים ביחד. בואו נתחיל לערוך את הטיימליין שלנו. ניקח את המצלמה הראשונה. מה קורה חברים? כן עבדכם אני... נראה לי שזאת ההתחלה אחרי כל הטעויות שלי. אני נמצא עכשיו על סקרול, לכן הג'וג וויל רץ מהר על כל הקליפ. אם אני אלחץ ג'וג, אתם יכולים לראות שהאודיו גדל, ואני יכול לדייק הרבה יותר. גש לכאן, אלחץ אין, נקודת התחלה, אלך לאיפה שאני חושב שעצרתי, אאוט. לחצתי in ו-out, עכשיו נלחץ append, הוא פשוט יניח לי את הקליפ מההתחלה על טיימליין, נלחץ טיימליין כדי לחזור לטיימליין עצמו, ואנחנו יכולים לראות ולשמוע. כמו שאתם רואים, יש התחלה ארוכה מדי, אז אני אלחץ כאן ב-trim in, ובעזרת הג'וג וויל פשוט קצר את הקליפ בקלות. עכשיו אני רוצה להוסיף את ההמשך שלו, אני אלחץ שוב פעם source, ואני אמשיך על אותו קליפ, לחפש את ההמשך שאני רוצה להוסיף לטיימליין. ומה שאני מזמין אתכם לעשות זה בדיוק עכשיו נלחץ שוב append, הוא פשוט יניח את הקליפ מיד אחרי הקליפ הראשון של הטיימליין. בואו נראה את נקודת החיבור. ומה שאני מזמין אתכם לעשות... אוקיי, אנחנו רוצים לקצר קצת את הלפחות בקורס הזה, trim out. לפחות בקורס הזה. ומה שאני מזמין אתכם לעשות זה בדיוק... אוקיי, אנחנו רוצים לעדן את הקפיצה הזאת, אז אני אלחץ כאן smooth cut. עכשיו את ה-smooth cut עצמו אני יכול גם להגדיל ולהקטין בעזרת לחיצה על ה-transition duration, כמו שאתם רואים. אוקיי, נגיד שאני רוצה לעשות undo, אז double click על כפתור ה-escape,
כמו שאתם רואים, חלק מהכפתורים בספיד אדיטור יש להם שני תפקידים. אתם יכולים לראות את התפקיד השני שלהם כתוב כאן מתחת לכפתור. אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה, אני אתן לכם את זה בזווית. אז מתחת לאסקייפ יש לי אנדו, דאבל קליק, יחזיר את זה למצב הקודם, אנדו לכל דבר. עוד דבר שאני יכול לעשות עם הטרנזישן זה להוזיז אותו לנקודת חיתוך אחרת. אתם רואים שרשום לי פה רול, נלחץ לחיצה ארוכה, אני יכול פשוט להוזיז את הטרנזישן. כרגע הוא נמצא, שימו לב, במצב של סנאפ. אם אני אבטל את הסנאפ כאן, אני יכול להזיז אותו בדיוק מרבי. עכשיו נגיד שאני רוצה להוסיף כאן בי-רול, להוסיף משהו בערוץ השני, מעל הערוץ הראשי שלי. אני אלחץ סורס, סקרול, ואני ארד לקליפים של הסטוק שלי. נגיד שאני רוצה את הקליפ הזה, שלא קשור בכלל, או סתם בשביל הדוגמה. נגיד שאני רוצה שבדיוק כשרואים את הקפה, את היד עם הקפה הוא ייכנס, אז אני אלחץ פה. אין, ושהוא מסתדר ומרים את הראש למעלה, אני אלחץ אאוט. עכשיו, במקום ללחוץ אפנד, כי אני לא רוצה שהוא ישים לי את זה בסוף הקליפ, אני רוצה שהוא ישים לי את זה בדיוק איפה שהסמן, אז אני אלחץ פלייס און טופ. אלחץ את הטיימליין, ואתם יכולים לראות שבדיוק איפה שרציתי, הקליפ הזה מגיע. תור שעבר עליי. ואתם כמובן לא חייבים להכין את אותו הדבר. עכשיו, כמו שאתם רואים, הקליפ הזה צולם ביחס שונה, יש לי כאן רווחים למטה ולמעלה, אז אני יכול להיכנס לאינספקטור, ופשוט מגדיל אותו. ואני מסודר. למרות שזה טעים בטירוף, נגיד אחרי טעים בטירוף אני רוצה שזה הקליפ למעלה ייגמר, אז אני אלחץ פה מספר 2 כדי לעבור לעריכה של הקליפ השני, trim out ופשוט אקצר אותו. עוד פונקציה סופר שימושית שאנחנו יכולים להשתמש בה, זה נגיד שאנחנו רוצים כאן ממש להכניס קליפ חדש. קודם כל אנחנו יכולים לעשות פה split, לחוץ split והקליפ שלנו יחתך. ועכשיו אני הולך לסורס ויו שלי, הולך לקליפים האלה למעלה, קליפ הראשי, ונגיד שאני רוצה לבחור חלק הזה. אוקיי חברים, צאו לדרך. נגיד שאני רוצה להכניס בדיוק כאן בחלק הזה את הקליפ הזה. ואני לא רוצה עכשיו לכוון בדיוק ולהתחיל להילחם עם זה, אבל שימו לב שיש כאן את הצ'ופצ'יק הקטן הזה. זה נקרא Smart Position, אתם רואים גם שזה מואר כזה בירוק. ברגע שבחרתי את החלק שאני רוצה בסורס ויו, אני יכול ללחוץ כאן Smart Insert, והקליפ יוכנס בדיוק בנקודה הזאת של החיתוך, באופן אוטומטי, בלי שאני אצטרך לכוון את זה במדויק. אפשר לנו? אוקיי חברים, צאו לדרך. מעבר לטרים אין ואוט שאנחנו יכולים לבצע כמובן, יש לנו אפשרות גם לעשות Sleep Source ו-Sleep Destination. שימו לב שאני לוחץ Sleep Source, אני פשוט משנה את המיקום של הקליפ, בלי לשנות את נקודת ההתחלה והסוף שלו. Sleep Destination, אותו דבר, פשוט לקליפ שאחרי נקודת החיתוך. אם אני רוצה להעיף את הקליפ הזה שבאמת לא קשור פה לחלוטין, אני יכול ללחוץ כאן Ripple Delete, כאשר אני מסומן, הסמן נמצא עליו, אני לוחץ Ripple Delete, פשוט יעיף את הקליפ הזה ואוטומטית יצמצם את הטיימליין, כמו שאמרנו, טיימליין מגנטי. עוד דבר סופר שימושי שאנחנו יכולים לעשות, למשל כאן בנקודת החיבור הזאת, תרגול. אני יכול לעשות Split, לעשות Trim Out, ולהחליט שאת החלק הזה אני רוצה בזום אין. אני יכול פשוט להיות עליו, ללחוץ כאן Close Up, ומה שהתוכנה עושה היא אוטומטית תשכפל לנו את החלק הזה ותעשה זום אין. שימו לב. הוא תרגול. אחד הכיפים לדעתי. אנחנו משתמשים בזה הרבה בסרטונים לרשת, וכאן אפשר לעשות את זה בקלות. אחד הכיפים לדעתי. ושימו לב שהעיניים שלי למטה מדי ביחס לרקע קודם. אז כדי לסדר את זה אני לוחץ לחיצה ארוכה על Close-up, מה שרשום פה Y Pose, Y Position. לוחץ לחיצה ארוכה ובעזרת הג'וג וויל אני יכול לשנות את הפוזיציה של הגובה של הקליפ. לעוד שיעור תרגול, אחד הכיפים לדעתי. לכל קליפ אנחנו כמובן יכולים להוסיף טרנזישן בקלות, לוחצים כאן על טרנזישן. מה קורה חברים? כאן עבדכם? גם בהתחלה וגם בסוף. לא תוספת סוכר. לבחור את אורך הטרנזישן בעזרת הטרנזישן דוריישן. להוסיף מרקרים, דאבל קליק על האודיו לבל, איפה שרשום מרק, הוספנו מרקר. אם נעמוד על המרקר ונלחץ פעמיים על האודיו לבל, נוכל גם לכתוב את השם ולשנות את הצבע כמובן, סופר נוח. כדי לעזור לנו בדיוק יש לנו פה את כפתור הסנאפ. זאת אומרת אם אני אחתוך כאן למשל בעזרת כפתור הספליט, נוכל לבצע פעולות של טרימינג או של סלייד ביתר קלות בעזרת הסנאפ. אם אני רוצה לדייק יותר, נבטל את הסנאפ ואז אני אוכל באופן חופשי להזיז את הקליפים ולעשות את הטרים אין וטרים אאוט כמו שאני רוצה. כמו ששמתם לב, דאבל קליק על הרול יהפוך לסלייד, ואני אוכל פשוט להוזיז את הקליפים חופשי על הטיימליין. בעזרת הג'וג וויל. כפתור הפול ויו, כשמו כן הוא, ישים לנו את המצב בפול סקרין, חיצה נוספת, תחזיר אותנו למצב הקודם. שלושת הכפתורים האלה של הסקרול למעלה, למעשה משנים את הדרך שבה הג'וג וויל יעבוד. ברגע שאני לוחץ על סקרול,
הג'וגוויל ירוץ מהר מאוד על הטיימליין. ברגע שאני אלחץ ג'וג, אני אוכל לעשות פעולות איטיות יותר ומדויקות יותר. גם בסורס ויו אתם יכולים לראות את זה ממש על הווייפורם. והשאטל, אין לי מושג למה הוא קיים. בגדול אנחנו מזיזים את הג'וגוויל לכיוון מסוים, וזה ממשיך לרוץ לנצח, וגם לכיוון השני ממשיך לרוץ לנצח. לא ממש הבנתי את הרעיון, אבל סקרול וג'וג עובדים מצוין. עוד פונקציה מדליקה זה האפשרות למעשה לאזן את הווליום של האודיו. אני יכול להגדיל כאן את התצוגה כדי שיהיה לנו יותר קל לראות. אם אנחנו לוחצים על האודיו לבל, אנחנו יכולים להרים ולהוריד את העוצמה בעזרת הג'וגוויל. וככה למעשה לאזן בין קליפ לקליפ. כמובן שאנחנו יכולים לדייק את זה אחרי זה יותר בפיירלייט או באדיט פייט, אבל זה נוח שיש לנו כאן אפשרות מהירה לאזן את הכל. לפני שנמשיך לאחד מהפיצ'רים שפילו לי את הלסת, ליטרלי, אני מבקש שתעשו לי לייק וסאבסקרייב. תרשמו לערוץ אם הגעתם עד לכאן. הפיצ'ר נקרא SyncBin, וכדי להשתמש בו ניגש לתיקייה, ממש לכאן, נסמן את שתי זוויות הצילום שלי, שתי המצלמות, וניגש כאן ל-Sync. אנחנו יכולים לבחור אם לעשות סינק בטיים קוד, וייב או מרקין אאוט. נבחר וייב, כי אני יודע שיש לי את אותו האודיו בשתי המצלמות, ונלחץ סינק. תוך שניות זה יהיה מוכן, אנחנו יכולים גם לשמוע ולראות שזה אכן בסינק. שתיים, צלמו גיר. כמו שאתם רואים, שתי המצלמות בסינק, נלחץ סייב סינק, וזהו. עכשיו אני אבחר למשל חלק מהקליפ. נגיד שאני כאן בדיוק רוצה את הזווית השנייה שלי. אז בגדול מה שהייתי צריך לעשות זה לגשת לכאן, לחפש איפה זה נמצא, לסמן את האין והאוט שלו, לגרור אותו לכאן, ואז לחפש את נקודת הסינק המדויקת, לבטל את האודיו, סרט טורקי. במקום זה, אני פשוט לוחץ כאן על הסינק בין, אתם רואים סינק בין? ואני יכול לראות מיד את שתי הזוויות שלי, ושתיהן בסינק מושלם כמובן, אני לוחץ קאמרה 2, בוחר נקודת התחלה וסוף, נקודת ההתחלה מן הסתם זאת הנקודה שאני נמצא בה כרגע, בוחר נקודה סופית. קלמתם בתרגיל הזה ולערוך אותם כשנגיע לשיעורי העריכה. אאוט. ועכשיו מה שאני צריך לעשות זה פשוט source override, הכפתור הזה. אני לוחץ עליו ובום. בלי לעשות כלום, הכל בסינק, בול במקום, שימו לב. והדבר היפה הוא שתמיד תוכלו לקחת את החומרים של... פשוט מדהים. עכשיו שימו לב שיש לי כאן את האודיו כפול. יש לי את האודיו של המצלמה השנייה ואת האודיו של המצלמה הראשונה. תוכלו לקחת את החומרים שצריך. כדי שזה לא יקרה, כמובן שאני יכול לעשות מיוט עכשיו על האודיו של המצלמה השנייה כאן, בקלות, אוקיי? אתם בתרגיל הזה, אבל לערוך אותו... זה יעבוד, אבל מה שיותר קל, בואו נעשה אנדו רגע, דאבל קליק על האסקייפ. מה שיותר קל לעשות, אני אלך לסינק בין, אני אשאיר בדיוק את אותו סימון שעשיתי מקודם של האין-אוט על המצלמה השנייה, רק שהפעם אני אלחץ וידאו אונלי, כאן. וברגע שאני אלחץ source override, יקרה בדיוק אותו דבר, רק בלי האודיו. תקדמות בשיעורים. והדבר היפה הוא שתמיד תוכלו לקחת את החומרים של... פשוט מדהים. אין לכם מושג כמה זמן הדבר הזה חוסך לי. הספיד אדיטור עובד מצוין גם באדיט פייג', באופן שונה כמובן בהתאם לפונקציות של חלון האדיט, אבל כלי העריכה כמו גלילה, חיתוך, אין-אוט, טרימינג ועוד, עובדים כרגיל. גם בחלון הצבעים, הקולור פייג', תוכלו ליהנות מהספיד אדיטור. למשל, כשאתם רוצים לאבד חלק מסוים בקליפ, מבלי להשפיע על ההתחלה שלו, במקום לעבור לאדיט פייג' ולחתוך את הקליפ, ואז לחזור לקולור פייג', פשוט תלחצו ספליט איפה שאתם רוצים, והקליפ יחתך בקלות, כולל באדיט פייג' כמובן. עוד דבר שיוצא לי להשתמש בו לא מעט בחלון הצבעים, זה האין והאוט כשהלופ מסומן. נוכל לבחור נקודות כניסה ויציאה בספיד אדיטור, ולנגן אותם בלופ, שזה מאוד נוח אם אנחנו עובדים על קטע ספציפי, ולא רוצים לחזור לתחילתו כל פעם שהוא נגמר, וללחוץ פליי מחדש. כמו שאמרתי בהתחלה חברים, המכשיר שיחסוך לכם זמן בכל דרך אפשרית. וברמה הפיזית, כמו שאתם רואים, המכשיר בנוי כמו שצריך, מפלסטיק אמנם, אבל די חזק ואיכותי, עם ג'וגוויל, גלגל תנועה, שכיף לעשות איתו ככה. הדבר היחיד שלא הבנתי זה מה זה הכפתור הלחיץ הזה שלא ממש עושה שום דבר בתוכנה, אבל אולי בעתיד. תוכלו לחבר אותו עם קבל USB-C, לא כלול בערכה, או לחבר אותו אלחוטית בבלוטות למחשב שלכם, או לאייפד. כן, כן, המכשיר תומך בגרסת דווינצ'י לאייפד. דרך אגב, הסוללה סופר חזקה שלי מחזיקה שבועות לאחר טעינה מלאה. ולמה התכוונתי בתחילת הסרטון שאתם יכולים לרכוש את הספיד אדיטור בפחות מ-100 שקלים? נכון להיום באתר של ABS, לינק בתחתית הסרטון, תוכלו לרכוש את הספיד אדיטור שמגיע עם תוכנת דווינצ'י רזולב סטודיו, הגרסה בתשלום, ב-1499 שקלים. כאשר התוכנה לבד עולה 1400 שקלים. כך שאם אתם מתכוונים לרכוש את התוכנה בכל מקרה, עדיף לכם לרכוש את הספיד אדיטור עם התוכנה, ואז יוצא שהוספתם על מחיר התוכנה רק 99 שקלים, וקיבלתם את הספיד אדיטור. דווינצ'י רזולב סטודיו מציעה הרבה יתרונות, בעיקר עם כלי ה-AI המטורפים שלה, כמו Magic Mask, Object Removal,
סמארט ריפריים שיעזור לכם להפוך את הסרטונים שלכם לוורטיקלים בקלות, כלי אודיו מתקדמים לסינון רעשים, ועוד הרבה מאוד דברים האמת. אם מעניין אתכם שיעשה סרטון ייעודי על היתרונות של גרסת הסטודיו מול הגרסה החינמית של דווינצ'י, תכתבו לי בתגובות. זהו זה חברים, אני מקווה שהצלחתי להעביר אליכם קצת מההתלהבות שלי מהמכשיר הקטן והמועיל הזה, הספיד אדיטור. אם כן, תעשו לי לייק, תרשמו לערוץ. אני סני דארי, תודה רבה שהקשבתם לי.